פז, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא דף פז עמוד א', במשנה העליונה, שורש פשוט מלמעלה, שחט ולא כיסה. שירם לנו ישמעת אברהם בן סימבול ואברהם ניסים בן אסתר, רוח השם תניחם בגן עדן. אומרת המשנה, שחט ולא כיסה, וראו אחר חייב לכסותו. בן אדם שחט ולא כיסה את אדם. ובן אדם אחד ראה אותו חייב לכסות את זה. כיסה הוא ונתגלה, פתאום מלכסותו. בן אדם שכיסה אותו והתגלה, אז הוא פתאום מלכסות. למה הוא כבר קיים את המצווה? כיסאו הרוח חייב לחסות, אבל אם כיסא אותו הרוח חייב לחסות, ונראה לכמה בגמרא שהגמרא אומרת, אם כיסא הרוח לא חייב לחסות, מה יחסה? אלא כיסאו הרוח והתגלה, אז חייב לחסות, ואז נראה מה ההבדל בין שתי המקרים. אומרת הגמרא תנו רבנן, כתוב ושפך וכיסה, מי ששפך יחסה. לכתחילה, כתוב ושפך וכיסה, ושפך את דמו בכיסה ובעפר, מי ששפך יחסה. אבל אם שפך ולא שחט ולא כיסה וראה אחר, מניין שחייב לחסות? מכיוון שאנחנו אומרים שמי ששפך יחסה, מה קורה אם אחד שחט ולא כיסה? וראו אחר, שמאיפה יודעים שהשני גם חייב לחסות, שנאמר, ואומר לבני ישראל, עזרה לכל בני ישראל. בעצם הפסוק הראשון אומר, שבכיסה הוא באפר דווקא הוא. ומיד פסוק אחרי זה נאמר, כי נפש כל בשר דבו בנפשו הוא, ואומר לבני ישראל, דם כל בשר לא תאכלו, כי נפש כל בשר דבו היא, כל אוכלה וקראת. אז בעצם, מכיוון שפסוק זה אנחנו אמרנו, ואומר לבני ישראל, אז לכתחילה אתה צריך לחסות, לא כיסית, ואומר לבני ישראל, עזרה לכל בני ישראל. תניא, איך אומרת הגמרא עוד ברייתא, בשפך בכיסה, במה שפך בו יכסה. במה שפך, מה שפכת? בים, תכסה ביד. שלא יכסנו ברגל ולא, שלא יהיו מצוות בזויות עליו. אל תכסה את זה ברגל, כדי שלא יהיו מצוות בזויות עליו. לכאורה למה לא עם הסכין אז? לא, מצד הלשון של הפסוק. תניא, אידך, תמשיך עליו ותראה. אומרת הגמרא, תניא, אידך, ושפך בכיסה. מי ששפך הוא יכסנו. מעשה באחד ששחט וקדם חברו וכיסה. וחיבו, רבן גמליאל ייתת לו 10 זבובים. הכוונה היא כזאת, בא בן אדם וכיסה, גנב את זה לראשון, וחייב אותו רבן גמליאל 10 זבובים. מסביר על זה התוספות, למה צריך 10 זבובים? יגיד לו, אתה יודע מה? בזהוב אחד, אני קונה עוד אוף, אני שוחט, אתה תחסה, נעלם. אומר התוספות, חביב לאדם. לא, ולא יכול לפתור עצמו במה שהיה נותן לו אוף אחר לשחוט, וזאת מצווה אחרת היא, ומצווה ראשונה, הלכה לה. והווה מעובד, לא יכול לתקום. יכלתי לעשות 2, עכשיו זה עוד 1. אגב, הוא אומר שאנחנו היום לא דנים בתדין הזה, כי בזמן הזה לא דנים בדבר שאין בו חסרון כיס. לא. היא באה אלו, אומרת הגמרא, שכר מצווה או שכר ברכה. הכוונה היא כזאת, מה עיקר השכר פה? האם השכר שגנבתי לך את המצווה, או שהשכר שגנבתי לך את הברכה של כיסוי אדם? שואלת הגמרא, למה נפקא מינה? מה אכפת לנו? אומרת הגמרא, נפקא מינה, ברכת המזון. הכוונה שאם אחד היה צריך לזמן ברכת המזון ולהוציא את כולם ידי חובה. אז עכשיו, היא אמרת שכר מצווה אחת היא, אם תרצה להגיד שכר מצווה, אז זה מצווה אחת ברכת המזון, והיא אמרת שכר ברכה, הבינן 40, למה? 4 ברכות, יש כל מצווה, זה 10 זוזים, אז יש לך 40 זוזים. אומרת כמה, מה יהיה הדין? האם אנחנו הולכים לפי הברכה, או הולכים לפי המצווה עצמה הגלובלית? תשמע, אומרת הגמרא, דה אמר להו צדוקי לרבי. היה איזה צדוקי אחד שאמר לרבי כך, מי שיצא הרים לא ברא רוח, מי שברא רוח לא יצא הרים. יש שתי אלוקים בעולם הברמנן, למה? כי אחד ברא ערים וברא רוח, למה? דכתיב, כי הנה יוצר ערים ובורא רוח. אז אם כן אתה רואה שיש שתי יוצרים לעולם. אמר לשורתי שפיל, הכוונה תרד לסייפה דקרא, לסוף של הפסוק כתוב, השם צבע קוד שמו, אז תנבד את הפסוק ככה, מי שאומר את הגמר, כי הנה יוצר ערים ובורא רוח, ומיד אחרי זה מה כתוב? השם צבע קוד שמו, הוא מגיד לו לאדם מסיכו, עושה שם וכו' וכו', זה השם אליו כאן. אמר לה, נקות לזימנה, תלת היומי, ומאדרנה לך תיובתה. אמר לו אותו מין, אותו צדוק, אמר לה, אתה יודע מה? שומע את השאלה שלך, שואל טוב, אבל תן לי לחכות 3 ימים ואני אענה לך תשובה. יתיב רבי תלת תעניתה, ישב רבי 3 תעניות. אגב, המרשה אומר שהוא ישב 3 תעניות כדי שהוא ירד ממנו, שלא... כי הרי רוב התירוצים שאנחנו אומרים להם הרבה פעמים לא אומרים את האמת, בגלל שהם לא מבינים את האמת. אז אומרים להם, זה דבר שישמע להם לדברים האלה. לא תחדה, כשלוש ימים תענית. כנראה שאותו צדוקי היה בן אדם עוצמתי, היה לו אפשרות, חלק מהם היה תקופה ששלטו. אומרת הגמרא, היה מקבאי מברך, שרצו לברך, אמרו לו, זאת אומרת, אז הוא ישב בערב, אכל אוכל, אמרו לו, צדוקי כהיה הבבא. אומר, הנה, הצדוקי הגיע לך לדלת. אמר, וואי, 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 ויתנו בברות תירוש. ויתנו בברות תירוש, הכוונה היא כזאת, היא בסעודה שלי נותנים לי מראה. מה זה, אני בא, רושב, יושבת לאכול, פתאום הוא מגיע באמצע האוכל, בא להפריע לי? מה נותנים לו? מה זה ראש? ויתנו בברות ראש, הכוונה היא כזאת, ראש זה לשון ראש, ראש לענה ומרה, זה סוג של... מה? אמר לרבי,
מבשרך, מבשר טובות אני לך. בסוף הגיע צדוקי אחר בכלל לגמרי, ואמר לו, לא, רבי, באתי לבשר לך טוב, בואי כנראה החבר של רבי. לא, אומר, לא מצא תשובה אויביך, ונפל מן הגג באמת, הוא חיפש, חיפש תשובה, לא מצא. הלך, קפץ מהגג באמת, רמה זה, הפדיחה. זה, לא מצא תשובה, החליט, הוא גומר את החיים שלו. אמר לו, אומר לו רבי בשמחה, אמר, רצונך תסעוד אצלי, אתה רוצה לאכול אצלי? אמר לו, אין, אמר לו, כן. לאחר שאוכלו ושתו, אמר לי, כושל ברכה אתה שותה, או 40 זהובים אתה נוטל. מסביר הזה רש, התוספות, סליחה, מסביר הזה רשי, אומר לו ככה, לא שייך שתייה לשכר, אלא הוא רצה לסלק אותו מברכת המזון כי היה צדוקי. ולכן הוא רצה לסלק אותו לגמרי מברכת המזון. הרשי אומר ששכר ארבע ברכות שעונה אחריהם אמן. הכוונה שילך ולא יענה אמן בברכת המזון. זאת אומרת, האכיל אותו, משום מה קראת טוב. חכה אמר לו, אני לא רוצה אותו באזור. אמר לו, כושר ברכה אני שותה. הוא אומר, אני רוצה כושר ברכה. רוצה לענות אמן, רוצה לשתות איתך ביחד. יצא בת קול ואמרה, כושר ברכה שווה 40 זוז. יצא בת קול ואמרה, מה הוא אמר לו? אמר לו, האם כושר ברכה הוא 40 זוז? משמע שכל כושר ברכה שיש בזה 4 ברכות, שווה 40 זוז. משמע מכאן, זה מחולק ל-4 ברכות. אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק. אמר רבי יצחק, עדיין ישנה לאותה משפחה בגדולי רומי, וקוראים אותה משפחת בר לויאנוס. שלפני 7 שנים שלמדתי את זה, אמר לי מישהו שעד היום יש את המשפחה הזאת באיטליה. אמרת הגמרא כי ישראל... הוא אמר לי שאני במחזור הקודם, אני לא זוכר. אמרת הגמרא כי ישראל ונתגלה. מה הדין? אגב, אף על פי שהם בעצם בבבל, בעיראק, לא באיטליה. לא, לא, לא. אבל זה באיטליה, יש משפחה כזאת. כי ישראל ונתגלה. אז אנחנו אמרנו, אם כי ישראל אתה מתגלה, פטור מלחסות, נכון? אומרת הגמרא, אמר לרב החברי דרב, לרב אשי, מה שנה מהשבת הבדה? אומרת הגמרא, למה אנחנו אומרים? כתוב וכיסאו באפר, אז מה אתה אומר? כיסאו הכוונה פעם אחת, לא צריך לעשות יותר. ולגבי השבת הבדה, אומרת הגמרא, אתה צריך לחזיר כמה וכמה פעמים. למה? דאמר מור, השב אפילו 100 פעמים. הרי בהשבת הבדה כתוב השב תשיבה. מהמילה השב לבד, לומדים השב אפילו 100 פעמים. אז אם כן, למה כאן וכיסאו, לא אגיד אפילו 100 פעמים? אמר לי, התם לא כתיב מיעוטה, הכתיב מיעוטה וכיסאו. שם כתוב השם, השם זה אפילו 100 פעמים. אם היה כתוב כסה, זה אפילו 100 פעמים גם. כיסאו, הכוונה כיסאו רק פעם אחת. אומרת הגמרא, כיסאו הרוח. אם כיסאו רוח, אז חייב לחסות. אומרת הגמרא, מיד, אמר רבא בבא חנה, אמר יוחנן, לא שנו אלה שחזר ונתגלה. מתי כיסאו הרוח, אנחנו אומרים שחייב לחסות את זה, אם חזר ונתגלה, אבל לא חזר ונתגלה, פתאום מלחסות. אבל אם לא חזר ונתגלה, פתאום לחסות. שואלת הגמרא, וכי חזר ונתגלה, מה יהווה? האיתחילה. אומרת הגמרא, הרי אם חזר ונתגלה, מה היה? הרי כבר נדחה. ומצוות, אחרי שכבר נדחה, כבר אתה פטור מהן. אומרת הגמרא, הפאפה זאת אומרת, אין דיחוי אצל מצוות. אומרת הגמרא, מכאן ראיה שאין דיחוי אצל מצוות. ואם כן, אז למה אם הוא כיסה אותו, וזה נתגלה, שם הוא לא צריך לחסות? הוא אומר, פשוט, מכיוון שכבר קיימתי את המצווה, אבל שם שכיסה ארוך לא קיימתי את המצווה עדיין. שואלת הגמרא, ומה ישנה מעד, דתניא, השוחט ונבלע דם בקרקע חייב לחסות. ולמה חייב לחסות? הרי אנחנו אומרים שזה, אנחנו אומרים שאם כיסה אותו הרוח לא חייב לחסות, אלא אם כן התגלה, אז למה אם נבלע בקרקע חייב לחסות? אומרת הגמרא, התם כשרשומו ניכר. הכוונה, כשנבלע בקרקע, אבל לא הכוונה נמנע הכל בקרקע לגמרי, אלא מדובר שנבלע בקרקע ונשאר לך עדיין כאילו את הכתם, את הכתם של הצבע האדום, לכן תחסה אותו. אומרת המשנה, דם שנתערב במים. אנחנו עדיין מדברים כאן לגבי כיסוי הדם. ועכשיו, אם דם יתערב במים, האם חייב לחסות או לא? אם יש בו מרית דם, חייב לחסות. אם יש בזה מראה דם, אז תחסה בזה. ממשיכה למשנה ואומרת, נתערב ביין. מה הדין אם הדם נתערב ביין? רואים אותו כאילו הוא מים. אז רואים אותו ככה, כאילו היין זה מים. ואם במים בכמות כזאת כנגד הדם רואים, הדם ניכר, יש בזה מרית דם, אז חייב לחסות. נתערב בדם בהמה. מה הדין אם הדם נתערב בדם בהמה? כאן לא ניכר שום דבר. אומרת המשנה, או בדם החיה, הכוונה לא בדם החיה, כי הרי חיה חייב בכיסוי הדם, אלא מדובר כאן בדם הכזה של חיה. ויש כאלה רוצים להגיד שאפילו בדם חיה תמאה. רואים אותו כאילו אין מים. אז זאת אומרת, כמו שזה אם נתערבב ביין, אתה אומר, רואים את היין כאילו זה מים, ואז אם הדם ניכר, אם יש בזה מרי דם, אז צריך לחסות. אותו דבר, אם הדם יתערבב עם דם אחר,
אז גם כן רואים את היחסיות שלהם, שאם זה היה מים, אז הוא היה צריך לחסות. ממשיכה הלאה המשנה ואומרת, רבי יהודה אומר, רבי יהודה אומר, אין דם מבטל דם. אומרת הגמרא, עליו את דשיטת רבי יהודה, אנחנו אומרים שדם לא מבטל דם, כי הוא סובר שמי במינו לא בטל. הכוונה היא כזאת, לפי שיטת רבי יהודה, גם אם יש לך מעט דם שחייב בחיסוי הדם, הרבה דם לא מכסה, לא מבטל את זה. למה? רבי יהודה לשיטתו שאומר, מי במינו לא בטל. מאיפה לא יודעים מי במינו לא בטל? כי כתוב בלקח מדם הפר ודם השעיר, וכולם יודעים שדם הפר מעורבה מדם השעיר, אלא שמי במינו לא בטל. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה, אם אתה בזמן שאין שם דם, אלא הוא. אבל יש שם דם שלא הוא, פטור מלחסות. אני בשיטת רבי יהודה, מתי אנחנו אומרים לדווקא, מתי אנחנו אומרים סליחה, דם הניתז, דילגתי על שורה. דם הניתז שעל הסכין חייב לחסות. אם יש דם שניתז, או דם שנשאר על הסכין חייב לחסות, כמו שאנחנו לא מצליחים לגרד ולחסות. אמר רבי יהודה, מתי בזמן שאין שם דם אלא הוא? מתי אנחנו חייב לחסות דווקא שזה הדם היחיד שנשאר בלא כיסת הדם האחר? אבל יש אדם שלא הוא, פטור מלחסות. אין חינם, היא לא צריך לחסות את הדם שעל גבי הסכין. ולכמן בגמרא אנחנו נראה שיש מחלוקת משולשת בדבר. אומרת הגמרא תנתן. עכשיו, המשנה מביאה לנו, הברייתא, זאת אומרת, הגמרא מביאה משנה, והמשנה הזאת מדבר כאן לגבי דם של קודשים עכשיו. עד עכשיו דיברנו לגבי כיסוי הדם. עכשיו מדברים לגבי דם של קודשים. אומרת הגמרא תנתן, דם שנתערב במים. מה הדין אם דם יתערב במים? אז המשנה אומרת שם, אם יש בו מרעית דם, כשר. אם הדם יתערב במים ויש עדיין מרעית דם, אז זה כשר ואתה יכול לזרוק את זה על המזבח. נתערב ביין, אם הדם של, של הקודשים יתערב ביין, רואים אותו כאילו מים. רואים אותו כאילו מים, ואז אם יש בזה מראה דם, אז אפשר עדיין כשר לזרוק. נתערב בדם בהמה או בדם החיה, מה הדין אם הוא יתערב בדם הבהמה או בדם החיה? וכאן אפשר להגיד גם חיה גמורה. למה? מכיוון שחיה גמורה גם כן לא רואה לגבי המזבח. רואים אותו כאילו הוא מים. אותו דבר, כמו שרבנן אומרים, רואים את הדם של החיה, כאילו זה מים. ואם יש, יהיה מראית דם של הדם של הקורבן, כשר, אז אין לחינם, הוא יהיה ראוי. אז הוא יהיה ראוי לזריקה. רבי יהודה אומר, אין דם מבטל דם. עלי בדי רבי יהודה, אין דם מבטל דם. הכוונה היא כזאת, מי מבינו לבטל? ואם יש לך טיפת דם של הבהמה, שיתערבב עם הרבה דם של חיה, וזה אתה יכול לזרוק את זה על המזבח. הוא אומר, אתה סובר, מי במינו לא בטל, אפילו בכולה, לכולה. אומרת הגמרא, אמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן, לא שנו אלא שנפלו מים לתוך דם. מתי אנחנו אומרים שאם יש בו מרעית דם, עדיין אפשר לזרוק את זה על גבי מזבח? דווקא אם היה כאן דם, והמים נפלו לתוכו. אבל נפל דם לתוך מים, אבל אם היה כאן מים, והדם נפל לתוך המים, ראשון ראשון בטל. כמה בטל, הכוונה היא כזאת. אם היה לנו קודם כל דם למטה, אני מתחיל מהסוף להתחלה, אם היה קודם כל דם למטה, וסליחה, אם היה קודם כל דם, מים למטה, ונפל טיפה של דם, ועוד טיפה של דם, ועוד טיפה של דם, בסוף נהיה מרית דם. בטיפה הראשונה לא היה מרית דם, וזה כבר ביטל, האדם מתבטא למים, אז נכון שזה מים, מים אדומים, שמתחילים להיות עם צבע אדום, אבל באופן אוטומטי, זה התבטל. עכשיו, הטיפה הבאה שנפלה, כבר באופן אוטומטי, היא נפלה לתוך מים. שמורה בזה דם, אבל הדם הזה כבר לא נחשב דם, וכן הזה הדרך, כמה, כל כמות של דם שנפל, טפטף, טפטף, בסוף אפילו שנהיה צבע אדום ממש, זה לא נחשב אדום, כי זה כבר כמה בטיל הראשון, ראשון שנפל, הוא בטל. מה שאם כן, אם היה לנו דם למטה, ונפל טיפה של מים, אז המים נעלם, וכן הזה הדרך, עד מתי? אז זאת אומרת, יהיה לזה דין דם, עד שיהיה לזה מראי דם לפחות, כי צריך שיהיה לזה מראי דם. אומרת הגמרא, עוד הפעם, אמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן, לא שנו אלא שנפלו מים לתוך הדם. אם נפלו מים לתוך הדם, אז כל עוד שיש מרעית דם אפשר לזרוק אותם לגבי המזבח. אמר נפל דם לתוך מים, אבל אם בדיוק ההפך, נפל דם לתוך מים, ראשון ראשון בטל. הדם הראשון שנפל הוא בטל. אמר רב פאפה, אבל לעניין כיסוי אינו כן. אומר רב פאפה, לגבי כיסוי הדם, זה לא ככה. למה? אין דיחוי אצל מצוות. לגבי כיסוי הדם אנחנו לא אומרים את זה. למה? כי אנחנו אומרים שאין דיחוי אצל מצוות, ולכן גם לגבי, איך קוראים לזה? לגבי כיסוי הדם, לא משנה אם המים נפל לתוך הדם או הדם נפל לתוך המים, מכיוון שיש לך כאן מצווה לעשות, אין דיחוי את המצווה. זאת אומרת, עיקר המצווה, שעיקר המצווה לא מתבטלת אף פעם. לא משנה אם נפל מים לתוך דם או דם לתוך מים. אמר רב יהודה אמר שמואל, כל מראי הדמומית מחפרים ומכשירים וחייבים בחיסוי. הכוונה היא כזאת, כל זמן שיש בדם מראה הדמימות כמו שאנחנו אמרנו,
אז זה דם שטוב לגבי כפרה, לזרוק לגבי המזבח. זה דם שטוב לגבי להכשיר. הכוונה, אנחנו אומרים שדם הוא מכשיר דבר לקבל טומאה. הרי כל דבר מקבל טומאה על ידי שטיבולו במשקה. הרי יש שנגע בו במים. אז עכשיו, אם יש לך דם עם מראה אדמומית, אפילו שהתערבב הרבה מים, זה עדיין מכשיר. והגמרא לקמן, והגמרא לקמן תשאל, הרי גם מים, ממה נפשר? אתה יודע מה? אין כאן דם, יש כאן מים, גם מים מכשירים. מצוין, שאלתך שאלת חלום, בטעות נפלת לדור שלנו, היית צריך להיות אמורה. אומרת הגמרא, וחייבים בכיסוי. חייבים בכיסוי, הכוונה היא כזאת, כל עוד שיש בזה מראה אדמומית, חייבים בכיסוי. שאלת הגמרא, מה כמה שמה לנו? מה באת לחדש? מחפרים, תנינה. הרי זה שיש לזה דם אפשר לחפר, כבר אנחנו אמרנו את זה, ראינו את זה מיד הגמרא הביאה את הברייתא למעלה, בעצם את המשנה למעלה, שראינו במסכת זבחים, דף ע"ז עמוד ב', חייבים בכיסוי, תנינו, חייבים בכיסוי, אם יש מראי דם, זה ראינו במשנה שלנו. אומרת הגמרא, מכשירים צריך אליה, הכוונה שמכשיר לקבל טומאה, זה החידוש שלנו. שאלת הגמרא, מכשירים נמי, זה שזה מכשיר לקבל טומאה, כל עוד שיש בזה אדמיות, מה אתה צריך לחדש לו? אי דם מכשור ומכשור, אי מה יכשור ומכשור? ממה נפשך? אם זה דם, אז זה גם מכשיר לקבל טומאה. אם זה מים, לא מכשיר לקבל טומאה. אז אם יש לזה אדמומיות, אז זה מכשיר לקבל טומאה מחמת דם. אם אין בזה אדמומיות, מכשיר לקבל טומאה מחמת מים. אבל ממה נפשך זה מכשיר לקבל טומאה? אומרת הגמרא, לא צריכה שתימדו בימי גשמים. הכוונה שהוא ערבב את זה בימי גשמים. בימי גשמים עדיין לא מקבלים טומאה. שואלת הגמרא, בימי גשמים, נמי כיוון דשקיל ורמי, אך שובינו. הרי אנחנו יודעים, מי שמי מצד עצמם לא קבל טומאה, אבל כיוון שהוא לקח את זה והרבב את זה ביחד, אז הוא יחשיב את זה, יחשיב את זה, אז זה נהפך להיות כמו מים שכבר מקבלים טומאה. לא צריך שנתמדו מעליהם, הכוונה שיתערבב מי גשמים ביחד עם הדם בפני עצמו, אז אם יש מראי דם, אז זה דם וזה משקה וזה מכשיר לקבל טומאה. מה שאין כן, אם אין בזה מראי דם, אז זה לא משקה, כי המי גשמים שנתמדו מעליהם, שעדיין לא יחשיב אותם, אין לזה דין משקה. זה תירוץ ראשון. רבסי מן ארביל אמר בצלליתא דדמה. אליבא דרבשי אומר, רבסי מן ארביל אומר ככה, מדובר כאן בדם שכשאדם נקרש, אז יש מים שמתווסף מסביב. איך רשי אומר בצלליתא דדמה? באותם מים שהם מן הדם עצמם, שהוא נקרש, יש סביבותיו צלול כמים, אם יש בו אדמיות דם, מכשיר, ואם לאו, לא מכשיר. אז מדובר כאן לגבי צלליתא דדמה, הכוונה היא, זה מדובר במים האלה שפרשו מהדם, כל עוד שיש להם מראה אדמיות, יש לזה דין של דם. רבי ירמיה מדיפתא אמר עונוש כרת, הכוונה הצלליתא דדמה, בן אדם שאכל את זה, אז הוא חייב כרת. אומרת הגמרא, והוא דאיכא כזית. הכוונה, בן אדם, מי שאוכל כזית מהדם הזה, צלליתא דדמה, הכוונה היא כזאת, כשאדם, כשהוא מתחיל להיקרש, אז נפרש מהדם כזה נוזל צלול, בעצם הקרישה הוא לוקח את כל הצבע, והמים שמסביב מקבלים פחות צבע, או נהיים אפילו שקופים לגמרי. אז המים האלה, כל עוד שיש להם מרי דם, אז לא רק זה, אז כל עוד שיש להם מרי דם, אז הם מכשירים לקבל טומאה. וזה הכוונה שהוא אמר, בצלליתא דדמה, דם מכשיר לקבל טומאה דווקא כשהוא לבד. אבל אם זה צלליתא דדמה, ויש בזה מראי דם, לא שהוא מעורבב עם מים, אלא יש בזה מראי דם, אז הוא מכשיר לקבל טומאה. אם צלליתא דדמה, שאין בזה מראית דם, אז זה כבר לא מכשיר לקבל טומאה. למה? איפה? לא הבנתי את השאלה שלך. מה הסברה? מאיפה הביא את זה? לא צריך, כי ברגע שיש בזה, זה מה שהוא בא לחדש, ברגע שיש בזה מראית דם, יש לזה דין של דם. אין לזה מראית דם, אין לזה דין של דם, וגם מים אין לו, כי מים מכשיר לקבל טומאה. אז גמרנו. אומר רבי ירמיה, דף יותר מזה לגבי צלליתא דדמה. רבי ירמיה בדיפתא אמר עונש כרת. אותו צלליתא דדמה, מי שאכל כזית, מי שאכל מזה, חייב כרת. והוא דאיכא כזית. מסביר על זה רש"י, כזית הכוונה היא דם גמור. הכוונה שהוא דם גמור. רוב הראשונים מסבירים את דעת רש"י, אומר ככה מהרידב"א, הכוונה צלליתא דדמה שיש בזה מראית דם, יש לו דין של דם גמור. למה זה קורה? אבל דם רגיל אין קורה, קורה זה רק על דם הנפש. ואז מדובר, אז דבר ראשון נראה לקמן בעזרת השם, מה הדין, באיזה דם יש כרת. דבר שני, אז מדובר כאן בדם הנפש, יש לו צלליתא דדמה, מה הבעיה? הוא כזית. למה לא? אבל נפש יש לזה הרבה יותר מכזית. אומרת הגמרא, תנא מטמאים באוהל, במתית תנא מטמאים באוהל, הכוונה היא כזאת. כל זמן שיש בזה מראית דם, זאת אומרת אם זה דם של מת, אז זה מטמא באוהל. והוא דאיכא רביעית. לגבי טומאת אוהל, זה ברביעית של דם. למה? כי אנחנו אמרנו, לגבי טומאת אוהל כתוב על נפש מת לא יבוא, בשיעור רביעית זה דבר שהנשמה תלויה בזה. ככה קיים עליה לחכמים. תנא דמה אומרת הגמרא, כל משקיע מת טהורים חוץ מדמו. לגבי כל משקיע מת טהור חוץ מדמו. מה זה משקיע מת?
הדמעה שלו והחלב של האישה, זה נקרא משקה המת. משקה המת שיצא מהמת, זה טהור. וכל מראה הדמיות שבו, מתאמים באוהל. הכוונה, כל מראה הדמיות שבו, הכוונה, אם הצלילית הדמה הזאת, כל מן שמראה אדום, זה מתאמה אפילו באוהל. שואלת הגמרא מיד, הוא משקה המת טהורי? וכי תרצה להגיד אם משקה המת, כמה דמעה, הדמעה והחלב של האישה טהור? אומרת הגמרא ורמינו, וראינו משקה טבול יום כמשקים שנוגע בהם. טבול יום אנחנו יודעים שבן אדם שהיה טמא, והוא טבל ומחכה לערב שמש, אז אותם משקים שיוצאים ממנו, זה, הדין של זה, זה כמו משקים שהוא נגע בהם. וכמו שמשקים שהוא נגע בהם, הוא לא מקבל טומאה, אותו דבר גם זה לא מקבל טומאה. עכשיו, ואילו ואילו, הכוונה היא כזאת. עכשיו, אגב, יש, כן, הראש מחלק, הראש מביא שיש כאן אפשרות לקבל טומאה, אבל לא רוצה לפרט בזה יותר מדי. ואילו ואילו, עוברים לדף פייחת עמוד א', אין מתאמים. הכוונה היא כזאת. אילו ואילו, הכוונה, מה שאנחנו אמרנו, שהמשקה טבול יום, כמשקים שנוגע בהם, הם לא יכולים לתמות הלאה. שבזה לא, לא, לא גזור הבנן טומאה שהם יכולים לתמות אחרים. ושאר כל הטמאים, ושאר כל הטמאים, הכוונה, בין קלים, בין חמורים. מה זה נקרא קלים וחמורים? קלים וחמורים, אנחנו נראה לכמה בגמרא, הגמרא תסביר לנו את זה. משקים היוצאים מהם כמשקה הנוגע בהם. אומרת הגמרא, לגבי שאר כל הטמאים, שאני לא יודע, בין קלים וחמורים, משקים היוצאים מהם כמשקה הנוגע בהם. כל השאר הטמאים שמשקה יוצא מהם, שאני לא יודע מה זה עדיין, אז אנחנו אמרנו, זה כמו משקה הנוגע בהם. ואלו ואלו תחילה, הכוונה היא כזאת, מה שאנחנו אמרנו, כל מה שמשקה יוצא כמשקה הנוגע בהם, הכוונה היא כזאת. ואם נגע במשקה, אז גם אם שני נגע במשקה, הפך אותו להיות ראשון. אותו דבר, שני מתאמה משקים כדי להיות תחילה. כמו שאנחנו ראינו בדף למד דלת עמוד א', כל הפוסל את התרומה, דהיינו שני, מתאמה את המשקים ועושה אותם תחילה, חוץ מטבול יום. שטבול יום זה שונה לגמרי. אומרת הגמרא, ואלו ואלו תחילה, חוץ מן המשקה שהוא אב התאומה. הכוונה היא כזאת, כל אלה הם ראשון התאומה, חוץ ממשקה שהוא אב התאומה, הכוונה, משקה שאב התאומה זה הכוונה מהענות של זב. מהענות של זב זה הכוונה, זה הזובו, רוקו וממי הרגליו. למה? כתוב, מאיפה למדנו את כל זה? כתוב, כי הרוק הזב. מה רוק? שהוא מתעגל ומתאסף, ואחר כך יוצא אותו דבר, ואותו דבר גם לגבי הרוק, וגם הזוב, וגם ממי הרגליו, קודם כל זה מתאסף, ואחר כך זה יוצא החוצה. אומרת הגמרא, מה קלים ומה חמורים? אנחנו אמרנו ככה, ושאר כל הטמאים, בין קלים בין חמורים, משקים היוצאים מהם כמשקיע נוגע בהם, דהיינו שהוא מקבל טומאה, נהיה ראשון לטומאה, נכון? אז מה זה קלים ומה חמורים? מה אליו? קלים, שרץ וזב. קלים זה שרץ וזב שהם בעצם אב הטומאה, וחמורים מת, זה אבו אבות הטומאה. אז אם כן אתה רואה שכל המשקה שיוצא מהמת, דהיינו הדמעה וחלב, וזה מקבל כן טומאה, אז למה אחרת אמרת לי מקודם שכל משקי המת טהורים, חוץ מאדם? אומרת הגמרא, לא. אל תגיד לי שקלים זה שרץ וזב וחמורים זה מת. קלים זה שרץ וחמורים זה זב. קלים זה שרץ וחמורים זה זב. ולמה זב יותר חמור מהשרץ? מכיוון שזב צריך 7 ימים ושרץ יום אחד. שואלת הגמרא, מה ישנה זב דגזור ברבנן ומה ישנה מת דלא גזור ברבנן? למה לגבי זר אנחנו גזרנו על, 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 על דמעה וחלב אישה? רבנן גזרו בזה. ולגבי מת, על דמעה ועל חלב אישה של מת, לא גזור רבנן. ואת הגמרא זב דלא בדילה אין שמיני גזו ברבנן, מת דבדילה אין שמיני לגזו ברבנן. לגבי זב, אנשים לא בדלים ממנו, הוא חי איתנו ביחד, אבל מת שבדילה אין שמיני, הכוונה שאנשים נבדלים ממנו, מכיוון שזה מת וזה חי, אז בזה לא גזו רבנן שהמשקה שלו יהיה טהור. בוא נגיע למשנה. אומרת המשנה, אומר, ראינו במשנה דם הניתז ושעל הסכין, אז ראינו במשנה שדם הניתז ועל הסכין, חייב לחסות. אומר רבי יהודה, מתי? בזמן שאין שם דם אלא הוא, אבל יש שם דם שלא הוא, פטור מלחסות. אומרת הגמרא ככה, תנו רבנן. וכיסאו מלמד שדם הניתז של הסכין חייב לחסות. זה שכתוב בכיסאו... מה זה דם שלא הוא? איפה אתה קורא? רבי יהודה, זה בזמן שיש דם אלא הוא, אבל יש דם שלא הוא פטור, מה זה שלא הוא? שלא הוא, זאת אומרת, אם יש חוץ מזה עוד דם אחר... איזה דם? לפי רבי יהודה תמיד צריך לחסות, זה לא בטל. אין דם בטל דם. תקרא את המשנה. למה לא שאלת את זה במשנה? אמר רבי יהודה, אם אתה בזמן שאין שם דם אלא הוא, אבל יש שם דם שלא הוא, פטור מלחסות. מה הבנת ברבי יהודה שם במשנה? אתה מגיע לגמרא כדי לשאול את זה, את אותו דבר? לא זוכר. אז במשנה אנחנו הסברנו את זה, ואנחנו אמרנו ככה.
מתי אנחנו אומרים שחייב לחסות אדם של הסכין, שזה אדם היחידי שנשאר? אבל אם זה לא אדם היחידי שנשאר, יש לך עוד דם לחסות, חסה את אדם הזה, ואתה לא צריך לחסות את כל אדם. ועכשיו נראה את המחלוקת בין רבנן לבין רבי יהודה לבין רבן גמליאל. אמרת רב שמעון בן גמליאל, אמרת גמרא, תנו רבנן, בחיסר מלמד שדם הניתז של הסכין חייב לחסות. בחיסר מלמד שאת הדם של הסכין הניתז של הסכין חייב לחסות. אמר רבי יהודה, מתי, בזמן שאין שם דם אלו. אם זה רק הדם הזה, אבל יש שם דם שלו, פתאום מלחסות. אמרת גמרא, תעני ידך בנירות ברייתא, בחיסר מלמד שכל דמו חייב לחסות. מזה שכתוב בחיסר, משמע מכאן שכל דמו חייב לחסות. מכאן אמרו דם הניתז ושעל הגפיים חייב לחסות. מכאן למדו, תנא קמא אומר, שדם שהניתז ושעל הגפיים שנמצא בצדדים של הבור, חייב לחסות. אמר רב שמעון בן גמליאל, באמת דברים מאוד שלא כסה דם הנפש. אבל כיסה דם הנפש פתאום לחסות. אליבא דרבן גמליאל, אם לא כיסה דם הנפש, אז חייב לחסות. אבל כיסה דם הנפש פתאום לחסות את שאר הדמים. שואלת הגמרא, מה יקרה מפליגי? בעצם ראינו כאן שלוש שיטות, רבנן, רב יהודה ורב שמעון בן גמליאל. אומרת הגמרא, רבנן סברי דמו כל דמו. אני בדרבנן דמו כל דמו, בין דם הנפש, בין לא דם הנפש, תמיד צריך לחסות. רבי יהודה סבר דמו ואפילו מקצת דמו. זאת אומרת, מקצת דמו אפילו בין דם הנפש, בין לא דם הנפש, אפילו דם הנפש לא צריך לחסות אם שכיסית מקצת דמו. רשב"ג סבר דמו המיוחד. ואני יוצא שאני בדרבי שמעון בן גמליאל, דם הנפש את כולו צריך לחסות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אוקיי, אנחנו עכשיו נמצאים בבשר וחלב. מדברים על הנושא שאם את הטעמים שיש לנו בשביל לחכות 6 שעות בבשר וחלב. אז אנחנו אמרנו שתי טעמים. טעם אחד אנחנו אמרנו משום בשר נבלע בשינה, השני שנתפס בשיניים, וטעם שני משום שהטעם שעולה. אתמול למדנו שאם הבן אדם לעס אוכל לתינוק, אז לפחות יש לך בשר שבין השיניים. וכמובן יש כאלה שאומרים שהלבוש אומר שאפילו יכול להיות שברגע שהוא נגס את זה ואכל את זה יישאר לו אפילו טעם בפה. אבל אם בן אדם רק טעם תפשיל יכול להדיח את הפה שלו ולא צריך לחכות 6 שעות בין דבר לדבר. למה? מכיוון שהוא גם כן לא טעם, לא בלע, ודבר שני זה לא נשאר לו בשר בין השיניים. שומן שבשר דינו כבשר, שומן שבשר יש לו דין כבשר. על כן אוכל שומן שבשר עוד דבר מאכל שתגנו בשומן של בשר, אם אתה יודע, או כמו שהשפלה או האורז של הבוכרים, שם איזה שומן וזה נבלע בתוך האורז, אף על פי שאני אוכל מהבשר כלל, אסור לו לאכול מאכלי חלב אלא רק לאחר 3 שעות, אף שלא אכלו ממשות הבשר כלל. אף שלדעת הסופרים שהעניין המתנה של שעות הוא מחשש שאריות הבשר שאחזו בני שניים, באופן זה שאוכל רק את שומן הבשר, אין לחוש לזה, מכל מקום, צריך להמתין 6 שעות, משום שמחמירים אנו גם כדעת הסופרים שעניין המתנה של שעות הוא משום טעם הבשר שנשאר לאורך זמן, וגם באופן שאכלו את שומן הבשר שייך עניין זה. זאת אומרת, כאן לגבי שומן של הבשר זה הטעם, שזה הטעם של הבשר נשאר לו עד 6 שעות. על עוד ירקות שנתבשלו עם שומן בשר על מנת להאכילם לתינוק, ולאחר הלעיסה מוציא את הירקות מפיו, לא יאכל מאכלי חלב אלא רק לאחר שעברו 6 שעות. למה? דבר ראשון, אין צורך לחשוש לשאריות של בשר שנאכל בין השיניים. למה? כי לא הכניס את הבשר כלל, רק את הירקות. וגם אין לחוש את טעם הבשר שנשאר לאורך זמן, כיוון שלא בלע את הירקות עם השומן, אלא הוציא את זה מהפה שלו. מכל מקום יש להחמיר משום לא פלוג רבנן, לא חילקנו בין בשר לבין השומן של הבשר, וישראל קדושים הם ואין לפרוץ בהם גדר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.